דין הזיכרון, בקשתה שלו, לתת מכלל של היסטוריה, היסטוריה והתאבות, אוטוביוגרפיה וביוגרפיות, והרי בעניין הזה אנחנו עוסקים, עוסקים הערב, ואני גם מרשה לי לומר, ואם תגידו שאני אמרתי, אני לא אכחיש, נדמה לי שהסיפור ששמענו כאן הוא סיפור בסיכון, וצריך להיות ערניים, וחשוב להיות ערניים, הדברים כוללים את כל עשייתנו כאן, כולל העשייה האקדמית. חשוב תודה למאיר חזן, לדינה פורה, לדינה זילבר, תודה לכם. אנחנו מסיימים את המושב הראשון, אנחנו נצא להפסקה של 25 דקות, יש כיבוד